עוד יותר. עוד יוצרי התוכן של ישראל. האחיות ויטלזון, עם רויטל ויטלזון יעקובס ואורלי ויטלזון. היידה היידה, היידה, לה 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 איך זה הולך? כי תקם עוד תמיד, אין עבר ואין עכשיו, אני מיום חמישי, תקוע לי המנגינה של השיר הזה בראש. ואני אומרת, מי זה השיר הזה, ואיפה השיר הזה, ואיפה שמעי אותו, ולא ידעתי גם איך לחפש אותו, כי רק היה לי את המנגינה הזאת ספציפית. אז אמרתי, בסוף אני אזכר, בסוף מישהו ישמע את זה, בסוף מישהו ישים את זה, זה יראה משהו. אז אני שמתי... ואז שמתי את זה פתאום במוצאי שבת, ואמרתי, איך היא ידעה? אורלי, אנחנו אחיות. כן, אני יודעת. את משדרת לי דברים תת-כריתיים. לא, אז תגידי לי למה בחרת דווקא בשיר הזה. כי נדב היה בבית, וזה היה כזה, כי איתו, כמו תמיד, יש עבר ויש עתיד. ואני זה היה, רגע, אני אמרתי, איך יכול להיות? אנחנו אחיות! מה, איזה קשור? יש לי שאלה קשה, אולי נוריד אותה. אני חושבת שאם הייתי מתה, היית מרגישה את זה, כמו שמספרים? כן, אני אגיד לך גם למה, כי לפעמים שקורים דברים אצלך, בלילות ודברים, אני מרגישה את זה, אני גם מתעוררת. כן? אני לא מרגישה עלייך כלום. אני לא מתפלאת בכלל. בסדר? גם אני תמיד מרגישה כל מיני דברים רעים, רק דברים רעים, ואז תמיד אני מופתעת לגלות שהאינטואיציה שלי היא כשלה מכל וכל. אני, יש לי איזה אינטואיציות, אני, אני, כן. אני מרגישה אותך, אני לא משתפת אותך בדברים שאני, פתאום את אומרת לי, בבוקר, וואי, לא הרגשתי טוב בלילה וזה, ופה ושם, ואני עוד כזה, כן, גם אני קמתי והרגשתי, או כל מיני דברים כאלה. סייקו קילר שאת חולמת חלומות נבואים. מה? את חולמת? את זוכרת מה את חולמת? מעט. ולא. ולא? אין לי שום נבואה. בשביעי באוקטובר ארזתי מזוודה, הייתי בטוחה שאני טסה בלילה לקנדה. לקנדה? ועוד בשישי באוקטובר מישהי עמדה אצלי בבית ושאלה אותי, אז מה את אומרת, תהיה מלחמה? והייתי באלה מ... מה אתה יודע, מה? למה שתהיה מלחמה? מי זאת הייתה? לא אגיד. למה היא פתאום שאלה אותך את זה? אני לא יודע, אולי היא ידעה ולא גילתה, בוגד. הייתי בהלם, וזה אפילו, היה, אמרתי, למה שתהיה לך הכל טוב? מה קורה לך, הכל טוב? אני טסה ממצע של קנדה, אני ניו יורק, טי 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 נהי טי. אז בואי לא נסמוך על האינטואיציות שלי. בסדר. לא, סתם, אז השיר הזה של יוני רכטר? יפה. הוא באמת יפה, אני יודעת לנגן אותו. כן, בסדר, אז המנגינה של נתקה לי. אוקיי. למה? כן, זה, זה, הקטע הזה. הפסנתר. זה מה שהיה לי במוח, ואני אומרת, אלוהים, מה זה הדבר הזה? ועכשיו, בדרך כלל, יש לי הקטע תקליטייה עם ישראל בן דודנו. ישראל בן? כן. אני לפעמים כזה, שמיע לך משהו אחר. למה את לא עושה את זה איתי? אני הרבה יותר טובה. כן, את לא... רגע, סליחה, שנייה. הנה. קוראים לזה? מאזינים, מה נעשו על אחד קוראים, וחצי? קוראים ללקה The Cars. ואיך את מכירה? את השיר קוראים Just What I Needed. מכירה? מכירים את זה? בינתיים okay. לא. אוקיי. Okay. זה הפרק. here. <laughs> So far away from here. So far just what I need ואז יש כזה... ואז יש כזה... סינתסייזר. אוקיי. אנחנו נתחיל את הפרק עכשיו. אוקיי. אז, יופי אורלי, תודה לסגיר הזה. אנחנו בליום הזיליארד למלחמה, סביבי נשים רבות שמצאות עצמן כבר ארבעה חודשים בצפונה, פשוט לבד. וזה גרם לנו לתהות איך אפשר לדמיין, האם אפשר לדמיין, כיצד יראה עולם ללא גברים. ואז אמרתו לי, ובצדק, הלו, שם הסדרה האהובה עליי בעולם, אלו הם חיי. כן. שתפי אותן. אבל זה לא באמת, זה לא שאין לי גברים בחיי, אין לי גבר בחיי. אוקיי, okay, אבל כל מיני דברים שכאילו קלאסית גברים עושים. אבל יש כאילו דברים עושים. שאני, עם הזמן, אני לא חושבת שזה בגלל שדווקא ספציפית אין לי גבר, אבל בגלל שאני גרה לבדי, ויש דברים שאני אומרת, אני לא אחכה לא שיבוא בן זוג שיטפל לי בדברים האלה. לדוג'. לדוג. לדוג אה, דברים שקשורים לאינסטלציה. לא, אה, אוקיי, okay. למשל, מי בא? בהתחלה זה היה בא מיכה. כל פעם הוא היה בא לכזה שתי דקות, טק-טק-טק, ומסדר. לא משנה, מיכה מוואה. מי טוב, נורית, תכף איך אתה יודע... ואז אמרתי, תראה לי מה עשית. אז הוא טק-טק-טק, ואז אמרתי, טוב, עכשיו אני יודעת, בפעם הבאה. ואז גם קניתי כזה תזה, ומוצאים... לא יודע, את הזה ששמים ומוציאים פלומבה. לא יודעת. דברים שקשורים לחשמל ליד דברים שקשורים לנהל את הבית. כמו שצריך. לא, אני מופיע לך אחרי מה את עושה? אז אני קודם כל יוצאת לארון חשמל. שמה נעליים. שמה... לא מתעסקים. שמה את כפכפי ארון חשמל שלי. אה, כי לא מתעסקים. לא מתעסקים. חשמל יחפים. ואז אני בודקת, זה גם כל מיני דברים שאבא הסביר לי, שאמרתי לו, תראה לי, תראה לי איך אתה קודח בקיר, תסביר לי, שיהיה לי את ה... עכשיו שאת יודעת לקדוח בקיר. כן. זה לא כזה מסובך. איך אפשר לגדוח את זה ישר? מה יש לו לגדוח? זה חור. מה צריך להיות עקום? הבעיה היא בקיר. הקיר שלי שהוא חול וחול. ואז פעם אחת, אז איתן, הנסיך לבית מירנבוים, שעכשיו יש לו נסיך, תינוקת נסיכה. מזל טוב. נורשת עצב. כבר מזמן, היא כבר זהו. אסוף את המעשים. זה שיר שקוראים לו אסיף. קוראים לו אסיף. די, היא כבר בת uh, שנתיים, כבר עבר מלא זמן, אבל אנחנו עדיין שמחות שמחות בשביל משפחת uh, בירנבוים. Uh, הראשונים, הראשונים שפור, לשמם. הראשונים לשכמם. אז אמרתי לו, לא, בוא, זהו, בוא, יש מדף חדש, איך אני אתלה, הקיר, הוא נופל, והדיבל והשמיבל וזה, ואז כאילו באמת באו, כל מיני גברברים, וכל אחד, כמו שהאוטו מתקלקל, ואז באים כזה עצות, זכרה, מעלים זכרה. כזה גברים, ומסתכלים ומסתכלים ומסתכלים, ולא יודעים מה לעשות. וגם מאיה, היא הסבירה לי איך מחליפים פאנצ'ר באוטו. יפה, מאיה. מאיה. אה, זה לא גבר, זה כאילו חבורה. כן, אבל זה גם, זה תפקיד של גבר, אם היה לי בן זוג. תשאו, ישלח לך, מסכנה, איך היא הזיעה. ענייני הבנק. מה? למה פוגעני? אני צריכה להגיד... אתם כבשתם אותו. אתם כבשתם את התפקיד. אתה מיליט אתה מיליט את ה... רגע, הקונטרול הגברי ברובו מתמרמר. למה הוא? שיחליף. למה? כי אתה יותר חזק. תשובה טובה. אני לא משווה בין גוף של אישה לגוף של גבר. אתם יותר חזקים בידיים. שלעשות של, את הזה בגלגל, ככה לא, זה, לנשים זה הרבה יותר קשה. אני אשת... אני לא חושבת שהן פחות מסוגלות, אני חושבת שמי שהמציא את הרכב, זה היה גבר. כי אם זאת הייתה אישה, כל הפעולה הזאת של החלפת הגלגל הייתה בנויה אחרת. בצורה שגם אישה יכולה להחליף לעצמה את הגלגל. אני נעזרתי ברגליים שלי, שהרגליים אצל נשים זה החלק היותר חזק בגוף ולא החלק העליון, בשביל לדחוף כל פעם את הסוגר הזה ואת הפאנצ'ר הזה, והצלחתי, אבל כל הידיים שהחזקתי אחר כך ברצפה כדי לא ליפול על זה, זה לא היה נוח, בוא נגיד את זה ככה. בסדר. שחר אומר, שחר אומרים כן. שגם להם זה לא, והם לא משתמשים ברגל. אני מבקשת שעד ההקלטה הבאה, שיחות כאלה, פשוט ייכנסו לזה. לא, אין סיבה שלא. סבבה. אצל עסקתי אה, מתחררים, זה כבר ככה. בכל מקרה... רגע, נתרא. שנייה, אני רק רוצה להעיר משהו על הפאנצ'ה. כן. אה, אני... זה הרבה... אותי זה... התעוררתי לשאלות שלכם ב, ב, סביב כסף, אוקיי? שאלתי את נדב כשהתחתן, הוא מאיפה אתה יודע? מאיפה אתה יודע שוק ההון? מאיפה אתה יודע ביטוחים וזה? הוא אומר, לא יודע, אבא שלי לימד אותי את זה. הוא לא היה לו איזה שאלה, הוא לימד אותו וה, והוא יודע הלאה. אז, אז כל מה שאני רציתי זה שתלמד אותי גם. זה לא היה מסובך בכלל, רק פשוט ללמוד. ויש דברים, תכף אנחנו נגיע אליי, אבל שנייה, יש דברים שעד היום לא בא לי ללמוד. לא רוצה לדעת. יש דברים שאני כפמיניסטית קצה, שרוצה לדעת לעשות הכל לבד, יש דברים שאת זה לא בא לי לעשות לבד. ואני אשב עכשיו ומחכה לשגריר שיבוא, ידידי. אני ידידים. יכולה להבין, כי יש לי חברה שגם, כאילו, זה דברים שאני לא מטפלת בהם. הוא יבוא, הוא יסדר, אם זה לקנות מחשב, או להתעסק עם הטלוויזיה לחיבורים, <coughs> או כל מיני <coughs> מיני דברים כאלה. בסדר. אני יודעת, אני, החיים, אני מדברת על החיים הפרטיים שלי. אני יודעת שאם אני לא אעשה, אף אחד לא יעשה את זה בשבילי. אם אני לא אלמד להכין לעצמי אוכל, אף אחד לא יכין לי אוכל, אם אני לא אלמד לחבר חיבורים של חשמל, לא יהיה לי אור בבית. ואם אני לא אלמד לסדר את הפאנצ'ר שדפקתי את האוטו שלה בבימה, אף אחד לא יבוא ויסדר את זה במקומי. אז הדברים שאולי בדרך כלל זה הבן זוג עושה, או האבא עושה, או האח עושה, לי אין, אח שלי גר רחוק, אבא שלי הוא אדם מבוגר, אז אני נאלצת ללמוד את הדברים האלה בעצמי. האם אני נהנית מזה? לא. האם זה כלי מסוים שעוזר לי אחר כך בחיים? בוודאי שכן. לא, אבל יש דברים שיש לך הרבה יותר אוריינטציה, שכאילו קל לך ללמוד, למשל כל הנושא של ראוטרים וזיבי וכל מיני דברים, שאת שוב, בקלות הבנת אותם, יד. זה ממש לא בקלות מבינים, אבל זה ניסיון. אתה מנסה... כמה פעמים התחשמלתי? כמה? פעמיים. אני פעם אחת. איך פחדתי? באותה <חק> תקופה, בימי חמישי, נדב היה יוצא עם החברים שלו לתל אביב כדי להרגיש בחיים. <חק> אנחנו מדברים על שנות 2007, אוקיי? Okay? כל חמישי הוא היה יוצא עם החברים לתל אביב, ואני הייתי נשארת בבית, הוא מתמסכן, הוא אמר לי, בואי איתי, בואי איתי, בואי נסע ביחד. אבל אני לא רציתי, כי צריך לבשל שני ויש לנו תינוקת וזה. כי מה? צריך לבשל שני ויש לנו תינוקת. ואז, כאילו הייתי בכיף אמוק לנקות את כל הבית או משהו, והתמסכנתי. בקטע הנשי, אני לא מאמינה שזה המצב שלי, הוא יוצא ומבלה, ואני עם התינוקת, ואז כאילו ניקיתי הכל, הכל, היה לי כזה סמרטוט רטוב, ואז רציתי לנקות את הבפנים של הטוסטר, כזה, טוסטר קפיצר כזה, זהו, ואז באתי עם הסמרטוט הרטוב, לנקות את המאבק, את זה, ואז, אפרופו קפיצר, קפיצתי. בום, נשבעת לך שלוש מטר, וכל כך נבהלתי כי גם יש לי תינוקת בבית. ואז מה אמרתי לעצמי? האם אני אחשמל אותה כשאני אגע בה? לא ידעתי אם הערקתי, או איך שלא אומרים את הפועל הזה. Yeah. איזה לי. כואב זה. בום, מכת חשמל. וואו, מלחיץ אותי שאבא ישמע. איזה שטויות, זה סיפור מפעם, אבא. אבא זה סיפור מ-1984. עד שאת תזכרי במה יש לך להגיד, אני אגיד. שבמובן הטכני, מאז שאני נדב במילואים, אז אני פתאום באמת מלא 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 לבד. יש דברים שאני מסכימה לעשות, כי כמו שאת אומרת, הם פשוטים ללמידה, ואני פשוט לא עושה אותם מטעמי עצלות. הלכת לסופר? לא, אני לא הולכת לסופר. אבל אני לא למה? עושה סופר. ככה, אני סיימתי עם הדבר הזה. אני לא עושה מה, סופר מה, שעושה שנים, אני לא שעושה... עושה ספונג'ה שנים. אני לא עושה. או שיבוא שליח, או שאני הולכת גג עד המכולת. זה א'. רגע, אפשר לעשות הזמנה, אבל. לא. את לא, גם באתר... אין לא לי סבלנות. אני... מה אין לי סבלנות? זה עבודה של נדב. אני יכולה, אז את קילו, אז אבל אני לא בא, עושה. הוא בעונש? הוא לא בעונש. תראי, נדב עושה <אח> קניות, אני רציתי להתחתן עם, עם, עם גבר أو. מושבניק, אה, לא שונה מאבא שלנו, אבל שונה מאבא שלנו. כן, ואז גיליתי שלו. אבל שלא. אז גיליתי את זה דרך הקניות שבסופר. נכון. אם אפשר להזמין 200 קופסאות טונה בשמן ובמים, למה לא? אז אני, למה לא? כי ייקח לנו <laughs> מאה ושנה ועוד יום, okay. ואחות ימים כדי לנצל אותה. עכשיו, יש דברים שאני כאילו, באמת, מתעצלת. לדוגמה, כשיש לנו, המים החיים שלנו הם על גז. אז את במקלחת, מה, בקרחת, יש לי אחת, יש לה במקלחת, לא משנה, בום, נהיה מים קרים. אז אני... צריך לצאת לשם מהבית, לסגור את הבלון ולפתוח בלון חדש. אה, זה ממש פרוצדורה. אני אצא בחלוק וכפכפים. אין שום סיכוי. אני אתקשר לנדב במילואים. אה, אוקיי. והוא יגיד לי, אני בעזה. ואז אני אגיד לו, קרה לי, קרה לי, בוא כבר, אני לא יכולה, הוא יודע, ואאבד זה. אז זה אצליח. אבל את קוראת לאחד הילדים ואומרת לו... לא, בדרך כלל אני מתכוונת שחזר מופרות אמצע הלילה. אז נגיד זה משהו שהחיים שברו אותי והתחלתי לעשות בעצמי גם. רגע, ואני נעזרת באחים של נדב, וזה בכלל כבר לא מעניין אותי. אם זה משהו כזה שאני לא יודעת, המרזב, שם קוד מרזב, שבאמת, אני לא יודעת למה המזגן התחיל לטפטף, ואני לא לוקחת סולם. אני עוצרת בשלב של... אין כמו לטפס לי. איך אני אוהבת לטפס על סולם? תביא את הסולם! למי את אומרת את זה? לעצמי, במובן. שלפעמים אני... סידרתי את הבוידם לפני כמה זמן. מה יש לך בבוידם? וואו, מלא דברים. למה את שם כל כך הרבה את גחה לבד בדירת שלושה חדרים. כמה סחורה יש לך? לא להתערב לי בחיים. וואו. ואז אמרתי, אני אעשה קצת סדר בבוידם, ואז אמרתי לעצמי, תביא את הסולם. כמו שאבא תמיד אומר לי, יהודה. תביא את הסולם. את אולי חיפה על סולם? זה כואב. אה, לא נראה לי, לא, אני עולה עם דרעי, גם הסולם שלי נקי, פעם. אתה זה... מפחד שתתקי כזה בבוידם עם רגליים החוצה והפלאפון לא יהיה לידך ולא יהיה מי שיוריד אותך? יבוא גנבי, מה הגול ושל הבוידם? מה זה הסיטואציה <laughs> הזאת שקיימתם? מה זה שולחן, לא בשולחן <בשלוחה> החמישה, נכנסה <laughs> <וחשה> בדירה אחת, <laughs> נשקע <laughs> בבוידם? <laughs> כשנהיה סקנות <laughs> ונגור ביחד? <laughs> אז פשוט אני אומר לעצמי, נכון? כאילו, תמיד אמרתי שיש את הפיליפינים שמחנה אותנו, אז אולי באמת שיהיה לנו הודי. מה נעשה עם ההודי? דברים עכשיו. שגברים עושים, כאילו, זה... איזה דברים אנחנו נצטרך שהוא יעשה? לסגור את הגז הלא טוב, שאני אוכל להתקלח במים חמים. לא יהיה אז גז. סליחה, בגלל המלחמה באוקראינה? בקיצור, נורית מעירה פה, שכל הדוגמאות שלנו הן מהתחום הטכני של הדברים. אוקיי. Okay. אבל למשל, אני שכן בזוגיות. איך זה לחיות כבר ארבעה חודשים באמת, כאילו... בלי בעל, חבר, פרטנר. איך זה? בסוף, מתרגלים להכל. מתרגלים להכל. כאילו, שהוא לא נמצא, הוא לא ישן איתך. אני פעם באמת לא הייתי הוא ישנה. די, זה לא מחזר. פעם לא נרדמתי כשנדב לא היה ישן איתי, והוא היה עושה תמיד מילואים, נצח, שנים, זה היה סיוט גיהנום. עכשיו, כל החודש הראשון של המלחמה לא נרדמתי, כי כולנו לא נרדמנו, נכון? מי יכול לישון? היה מהפחד מוות של המוות של הפחד מוות. ואז התחלתי לקחת כדורשינה, ואז ישן לי... ועל... כמה שעות זה משפיע שינה? עליי הוא משפיע מלא. יודעים את זה לפי ההפסקות פיפי, שללא שינה הם 18 בלילה. ועם כדור של עזה אני קמה, והשלפוחת שלי כזה, אומייגל, אומייגל, מה קורה פה, מה קורה פה? ומהר אני רצה לשעובדים, ואז אני שם איזה... איזה מחזה זה היה. זה היה ממש יפה. לעשות מזה רוב. ואיזה פודקאסט בעולם עושים לך גוישה של בורי צ'תן, תגידו לי, עוד יותר, רק על זה אני רוצה פה שאתה מבין. וואו, יופי, זה כזה להשתיד שעה. ואתה יודע די זו ארבעה, הנה... כמה זמן! איזה הקלה, וואו. איך אימא תמיד הייתה באה כשהיינו ילדות, והיא נכנסת הביתה, לא משנה מאיפה. וואי, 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 בורח לי פיפי, מהאזניים. זה מצחיק. אוקיי. איזה כיף זה להשתין. התרגלתי לישון בלי נדב, זו התרגלות חדשה. אני ישנה, כאילו, בואי נגיד אם אני נרדמת או לא נרדמת, זה לא תלוי בו. אם חסר לי שאנחנו לא מדברים, זה ממש, זה עצוב, זה סיוט. זה סיוט, ובדיוק... אז לאיפה את מנתבת, נגיד קוראת... חברות שלי אלייך, אוכלת הראש, מה? לא, אבל דברים שכאילו שהיית בדרך כלל משוחחת עליהם עם נדב. ואז פתאום, כאילו, אין, הוא בעזה. אז איפה את, לאן את מתארת? כמה דברים מדברת רק עם נדב ולא איתכם? לא יודעת, אני שואלת. אין לי נושא שיחה שהם רק איתו, אולי רק על כסף. מאני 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 טאנאו. על הילדים, אני מדברת איתך גם על הדברים הכי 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 קשים. על החיים שלי משתפת, ברוך השם שבאמת זכיתי להרבה מעגלי תמיכה, ובאמת קורה לפעמים כשאני מתחילה סיפור, ואז נדב אומר לי, לא, אני לא יודע אם אני מכיר את הסיפור הזה. עכשיו, בגלל שהוא כל הזמן עייף, הוא כל הזמן בג'טלג, אז אני עושה לו גז לייטינג, ואז אני אומרת לו, אני ממש סיפרתי לך את זה. לא, אז אל תעשי לו איזה... אבל מה אני עושה? אני בעצמי לא זוכרת מה סיפרתי לו ומה לא. הוא מגיע, הוא אף פעם לא יודע איזה לרשום לו מכתב. מכתב? כן. כל מיני, תעשי לו כזה מכתב. הוא אמר לי, שבוע קראתי פוסט שלך והפסקתי באמצע. רציתי להתגרש ממנו. רגע. תלוי איזה, את יכולה לכתוב לו יומן. יומן? תעשי יומן מלחמה. יש לי, בבקשה, הכל מתועד. לא, אבל תקשיב. כחול על גבי 160 אלף עוקבים. תלוי, יש לך פוסטים שהם באורך כאילו, די מגילת העצמאות. אבל אנשים אוהבים לקרוא אותי, מה יש להם לעשות היום? אגב, עלה שבאבניקים בנטפליקס. מה זה שבאבניקים? וואו, את חייבת לראות את הסדרה הזאת, את העופי עליה. אני לא מסוגלת לראות עכשיו כלום, את לא מבינה. אז הנה, אני רוצה אני להגיד לא לך רוצה את הסדרה הראשונה כלום. שאת תצליחי לראות, כי היא שידרה מפעם, רגע, וכי את מתה על חרדים. אני לא מתה ש... על חרדים. את מתה על חרדים, וזאת סדרה מהכיפית, ראיתי אותה עכשיו עשינו בינג' אני והבנות, והיא בפליקס, ותראי את זה. לא רוצה. שבב, שבב. אין לי יותר נטפליקס גם. מה א� כי אין מה לראות בנטפליקס. אבל תמיד יש משהו לראות. למה שאני אשלם כל כך הרבה כסף על שיש משהו לראות? תהיה עונה חדשה לתדלסו. לא. זהו, זה נגמר? זה נגמר. אז למה אנחנו משכות לעקוב אחרי המון? עולם ללא גברים. נורית בכתב ברייל, כן, בבקשה, תמשיכי. אותי מעניין לדעת איך ייראה עולם הרפואה אם היינו רק נשים. כי יש הרבה דברים כרגע שאני כאילו אומרת... חבל שנשים לא מטפלות בזה, זאת אומרת, כי רק נגיד עכשיו, בש, בשנה האחרונה, ב-2023, התחילו לבדוק עם דם אמיתי על מוצרי היגיינה. Mm. כי עד עכשיו לא יש... כאילו, וזה... כן, זה mind blowing. כאלה. או כל מיני דברים, למשל, על חופשות לידה. על איך מתייחסים לכאבי מחזור, על איך מתייחסים אלייך שאת אומרת דברים מסוימים לרופא, והוא אומר, mm -hmm. אולי את קצת בהיסטריה, מגזימה. אולי את קצת מגזימה, אולי את הרגיע, אולי דברים כאלה שאני כזה, אם עולם הרפואה היה מנוהל רק על ידי נשים, זה אולי היה נראה אחרת. וגם נראה לי מבחינת מלחמות וממשל וכזה, לא נראה לי שהיינו כל כך ששות לקרב. כי כאילו, היינו עושות כזה מין גרלס, לא, אני לא מדברת איתה, היא לא מדברת איתי, אני לא יודעת שתזדהיין, שתזדהיין, כזה, כזה שיימינג אבל לא היינו כאילו הולכות למלחמות עם מדינות אחרות. לא? אני לא יודעת, הלוואי. אני לא יודעת. אני לא חושבת, אני לא חושבת. היינו מנסות לפתור את זה בכזה. אני לא יודעת, אבל אני כן מרגישה שכל כך הרבה שהן מתקדמות, הן פשוט מאוד מבליטות את התכונות הגבריות שלהן, ואז, מה עשינו בזה? More of the same. כאילו השינוי הוא צריך להיות אמ, עגול. כן. לא רק שיהיו נשים בתפקידים, זה כמו שלא יודעת מי, שהיא אמרה, את יודעת, גם אני למדתי פסיכולוגיה, אה, נתנה איזו דוגמה לאיזה תיאוריה פסיכולוגית, לא יודעת של מי, שזה, והחיים שלנו אישה ככה, ככה, רע, מגיל 50 עד הסוף זה, זה משהו אחד, תודעת מוות, משהו כזה. ואז אמרתי, טוב, קודם כל זה כבר לא מותאם, כי תוחלת החיים <חי> עלתה, ובית, כאילו, סבבה. בואו. אוקיי. Okay. בואו... בוא, כל כך הרבה דברים. אם עושים להם שינוי נשי, הם משתנים הם משתנים עגול. אני, סתם, למשל, פנתה אליי מישהי שיש לה איזו יוזמה. וזו היה, היה יוזמה ממש מקסימה, שכל מה שהלחיץ אותה הרגשתי שזה כסף. ואמרתי לה, תקשיבי אחותי, אני איתך, הקטע של הכסף עליי, רוצים עם זה קדימה, ואנחנו, אני אחר כך גם אומרת אותך, איך אנחנו עושות מזה כסף. לא הצלחנו להתקדם שבועיים, היא ניסתה להבין איתי איפה הקט שלי, אוקיי? Mm. Okay? אז מה אני באה להגיד? אני נגיד אומרת שאני כאישה יזמית או משהו, אולי זה נגד ההיגיון של מה שלמדנו בעולם היזמות, שמ-day one אני מרוויח עליך, ואני כאישה, אני ממש רואה מה מטריד אותה, אוקיי? היא מפרנסת יחידה, אני יודעת שהיא לא תצא לדרך, כי היא מפחדת על הכסף שלה ושל של הילדים. באה מישהי, אומרת לה, אל תדאגי, זה עליי, יש לך להפסיד רק זמן. כי אני אומרת לך, אורלי, באינטואיציה ובניסיון שצברתי, שאני אדע ללמד אותה איך עושים מזה כסף, בסוף היא גם תחליט אם אני שותפה איתה או לא, זה כבר שלה. עכשיו, אז השינוי הוא עגול, היא עדיין חושבת כמו, לא יודעת מה, תוכנית הכרישים, סתם, אני לא מכירה, אני אומרת כשם קוד, איך עובד יזם. ואני רואה פה ראייה שונה, שאני ממש רואה את הצרכים שלה במקום שלה ונותנת את זה, ולכן אני אומרת, עולם, אני לא אוהבת את העולם בלי גברים, עולם בלי נשים, אבטאר מאוזן כשיש את האינג והיאנג והכל, אוקיי? נדב חסר לי, אני רואה כמה... שנינו, המציאות של שנינו בבית חסרה לילדים של אבא ואמא, או שלא משנה, אמא ואבא, אבא, אבא של שניים, כן? אני יש את הדברים שאני יודעת לתת לילדים עד למבחן בתנ״ך או מבחן בנביא, אני לא יודעת ללמוד עם הילדים, לא יודעת ללמוד וללמד. אז לא משנה, הם מצאו פתרונות, הולכים ללמוד עם חברים, יש פתרונות, הם מקסימים, ילדים יצירתיים. גילי עשה איזה עבודה בגמרא עם אבא בזום, לא משנה. אבל אני רואה כל מיני דברים, גם רגשיים וגם טכניים, שחסרים, נדב אבל כשאני מדמיינת את הכאילו, זה קצת הסרט של ברבי, כן? אה, עולם ללא גברים וזה. אני כל כך מאמינה ביופי שיכול להיות אם אנחנו נשנה את כל הפורמט, שהוא פורמט שאישה רואה את הפורמט הזה. כשאני אומרת לשחר, הפרק חייב לעלות עד אחת, ואני רגע רוצה גם להסביר לו למה, אני אומרת לו, הרבה עוקבות שלנו אוהבות לשים את זה בדרך חזור בין העבודה הביתה, אוקיי? אני לא יודעת אם הוא מכיר את המציאות הזאתי. וזה אולי שיקול סם מטומטב שלנו, אבל הוא ראייה של איזה צורך, של שתי נשים שרוצות על כלום, והוא חמוד. שחר. גם שחר חמוד. אה. השינוי. השינוי חמוד. ולכן כשנגיד אני מדמיינת, שאת אומרת, יהיו עוד רופאות, זה לא רק יהיו רופאות שיעשו במקום, זה פשוט, אני מדמיינת שאם היא תהיה להם את החירות, הכל יהיה אחר. אני חושבת, אני יותר התכוונתי על העניין שהבסיס, הבסיס של הכל, אם הוא היה עם כוח נשי ולא כוח גברי, איך, היה, איך, איך, איך העולם הזה היה נראה. עם הכוח הראשוני, הוא היה של האישה ולא של הגבר. כנראה שלעולם לא נדע, ובמיוחד אצלנו פה במדינה, שנבעטנו שלושת אלפים שנה אחורה. כן. ושאני נזכרתי, המציאות הזכירה לי שתפקידי פה בעם הוא ללדת את החייל הבא וזהו. אחרי שאני אעשה את זה יגידו לי תודה ואחרים יחליטו. עליי ועליו ועל מתי ניצחנו ומתי מתקדמים ואני פשוט אשב פה בצד. זהו, זה התפקיד שלי. ואני צריכה לבכות את זה, זהו. אני אפילו לא יודעת מה לאחל לבנות שלי. רותם בצו ראשון. נשבעת לך, אני כבר לא יודעת מה להגיד. אחרי שראינו מה, איך מתייחסים, עוד פעם, בואו לא נרדד את הדיון. האם שמעו לתצפיתניות, לא נרדד את זה. האם אני שולחת את בנותיי, יש לי 80% אחוז בנות, ואומרת להם, תאמינו בקול שלכם כי הוא יישמע? וואלה, אני לא יודעת מה אגיד לך. אני לא יודעת מה אגיד לך. מאוד מייאש. שואלים פה אז מה נותן תקווה? מזון! ימי! לא, אין, אין, אין תקווה. ספציפית שער בנקודת תקווה, הזמן הזאת. תקווה יש רק בשיר התקווה. ובתקווה ו... נו, אסי וגורי, איך קראו להם? איזה ש... פעם. איזה כיף זה היה. תווית ותקווה, תודה רבה. סגורי, הוא מצחיק אותי. גורי? גם אסי. יש כל כך הרבה כוכבי ממים שלי, אבל מהיצירה המוקדמת שלהם... כמו אסי וגורי? כמו אסי וגורי. ואז הזקנה התפסלה לשתיים? זקנה מהשורש, מבוגר, כן. שמנה, שמנה, ויבונת איך בזה. זה עדיין אבל נשאר הממים? איך, איך זה לא משתנה? אני לא מפסיקה. אבל די, תשנו כבר. ואילן פלד. אבל די, ת, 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 תשנו כבר, תעשו משהו אחר. איזה צחוק. לא, די. אבל הנה חזרות, נשארו כמה אייקונים, נשארו. ו... את משאירה אותה. נכון, אני הכי מתחברת לזה, מה אני אעשה? וואו, ממים, איזה של פעם זה, זה עוד קורה? לא יודעת. פשוטה, אני איתה שליטת היקום בזכות זה. כן, אני מתעלת לעצמי. עכשיו נראה לי המם זה יותר בטיקטוק, שיש את הסאונדים. נראה לי שזה הפך להיות המם. Mm, אבל זה כל כך גרוע. היה לי רגע מאוד קטן בקריירה של אושייה, שראיתי טרנדים ואז עשיתי אותם גם, כן. ופשוט הפסקתי עם זה. כן. אני אמציא את הטרנד. אין צורך. פשוט בזה למי שעושה דברים כאלה. לא, בזה מכבדת, אבל לא מכבדת. את לא צריכה. נכון, להגיד לכבד זה שישי באוקטובר. טוב, יש לי פינה שהיא קצת קשוחה. אני יושבת. לא להפריע לי בבקשה. מילה. לפני כמה ימים דיברתי עם חברה שלי שסובלת מכאבים, אה, פיברומיאלגיה, ואנחנו מדברות והיא אומרת לי, כן, זה, וכואב לי, והלכתי לאו ושם לי זריקה, ועזבי, לא משנה, איך אפשר להשוות. עם כל מה שקורה ופרופורציות וזה. אז דיברתי איתה ואמרתי, אני אדבר גם פה. אין שום קשר בין מה שקורה במדינה לבין הכאב שאת מרגישה. זה קווים שהם מגבילים, הם לא נפגשים ואחד לא מבטל את השני. מותר ורצוי להרגיש הכל ולכעוס על הכל ולהיות. בייאוש מוחלט, גם מהמצב של המדינה וגם מהמצד הפיזי או הנפשי שלך שאת עוברת. Uh, לבטל את הרגשות שלך, להרגיש אשמה, שאת, איך את בכלל מעיזה uh, לרחם על עצמך בזמן שיש חטופות, חטופים, לחמות, נהרגים, נרצחים, uh, זה רק יעשה לך הרבה יותר רע לטווח הארוך, um, לדעתי. את לא צריכה לצמצם את הרגשות ולא להקטין את הרגשות. ולא להתעלם ממה שאת חווה במציאות המיידית שלך. אני אגיד על עצמי שאני בתקופה של כאבים לא, לא, לא קלים בכלל, וכן, מצאתי את עצמי כמה פעמים בלילה שאני בוכה מקופלת מכאב. אני לא רוצה להגיד כמה כוויות בגוף יש לי מבקבוק חם, ואני בוכה ובוכה, ובראש שלי כאילו עוברת המחשבה. אנחנו במלחמה, יש חטופות, יש כאילו, אנשים עוברים דברים קשים ונוראים, וזה ביחד עם מה שאני מרגישה, זה לא מבטל את הכאב שאני מרגישה כרגע. זה לא, זה לא הפסיק לי, זה לא, לא הפסיק לכאוב לי הגוף, בגלל שיש גם מלחמה. וכמו שהלב יכול להתרחב כשמרגישים אהבה מסוימת, הלב גם מתרחב כשאת עצובה ושכואב לך. וכן, זה הכל חרא מאוד. תקחי אוויר ותנשמי, ואני לפחות, מה שאני עושה עם עצמי זה, אני נותנת לעצמי פשוט את אותו יום, המשימה היחידה שלי לאותו יום היא לשרוד. אם זה מצטרף לשלוש שעות שנה רצופות בלילה, אז זה ממש ממש הצלחה. ואם אני מצליחה, אז גם את תצליחי. בסוף. אין בדיחה? אין בדיחה. למה אתם רוצים בדיחה כל כך? אין בדיחה. חילונים, הולכים למסעדות, זה של אמיר מויאל. הולכים למסעדות, כשטוב, כשטוב, דתיים. הולכים למסעדה כשרה. איזה צחוק. עוד יותר! עוד יותר! יוצרי התוכן של ישראל. הוקלט באולפני אדיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל.